אני רוצה להכיר לכם מודל שנקרא מעגל הידיעה של היידיגר, מחולק בעצם לשלושה אזורי ידע. אזור A, שהוא האזור החשוב שממנו אנחנו פועלים, זה מה שאני יודע שאני יודע. לדוגמה, תחום המומחיות שלכם, מה שצברתם עד היום. הידע שלכם בניהול זה אזור A. A זה הידע שאיתו מייצרים תוצאות, אזור B זה מה שאני יודע שאני לא יודע. לצורך העניין, אם אנחנו מדברים על תחום המומחיות שלכם באזור A, אחלה, אתם אומרים, אוקיי, אני פה כי אני לא בדיוק יודע איך מקימים עסק מצליח, אני יודע לשאול את השאלות, אבל אני לא יודע בדיוק מה הסטפס, מה הצעדים הנכונים בדרך להקים עסק מצליח כיועץ מומחה ובתחום שלי. או, אני יודע את תחום המומחיות שלי, אבל אין לי מושג מה המוצרים הנכונים שאני יכול להציע. או, אני יודע מה אני רוצה להציע, אין לי מושג מה המחיר, ועוד כהנה וכהנה. זה כלים, זה מיומנויות, זה ידע שאין לי אותו, אבל זה אזור בי גם מגלה פחדים, חששות, חסמים, שאני מודע אליהם או מכיר אותם ויודע לשים עליהם את האצבע, והייתי שמח לקבל עזרה ובעצם להתמודד איתם נכון. כל מה שאני מצליח להביא מאזור B לאזור A, מגדיל את סך הידע שלי ומאפשר לי לצמוח פוטנציאלית, כמובן לצמוח לתוצאות חדשות. אזור C זה מה שאני לא יודע שאני לא יודע, והוא בעצם קורה כשאני באינטראקציה עם דברים חיצוניים לי, ופוגש מידע ואני פתוח אליו. זאת אומרת, אני פותח ספר ולומד ממנו ומאמץ משהו, שלא היה לי מושג בכלל לגביו. אני מתייעץ עם חבר, אני לוקח ליווי, אני עובד עם מישהו מקצועי שתומך בי ונותן לי כלים וידע שלא היה לי אפילו מושג לשאול לגביהם. התנאי להכניס ידע מאזור C דרך B ל-A ולהגדיל את אזור A, יושב על פתיחות, אוקיי? יושב על זה שאני לא מתאבד על זה שאני יודע את מה שאני יודע ותו לא, אלא אני פתוח לדברים שאני לא יודע.